בואי תסתכלי. תסתכלי על זה. כמה כן? זה יפה? כן. זה לא 100, נכון? 99. כן, זה זה יפה. טוב? כן, זה כמו טלפון. כן, זה שעון, זה יש לו הכל. כן. מה את אומרת? בשבילה? כן, זה טוב בשבילי? כן. כן, אבל זה יפה? כן, זה יפה. נראה אם הם מביאים את זה עד הבא. זה חדש? חדש, בטח. תכף נראה מה כתוב. אני צריכה את המשקפיים שלקרוא יותר טוב. Tingnan ko daw kung maganda na inggit ata dito sa aking relo. Inggit. Ayun.